אחיות ואחים אהובים יקרים, בקשר לכל הסרטונים שלי וכל הפוסטים לגבי הדת. קודם כל, זה לא נועד לפגוע באף אחד, אוקיי? כי מי שעוקב אחריי רואה וראה את הסרטונים שאני מעלה. והסרטון האחרון שהעליתי מצולם רב שאומר בפירוש שהדת והתורה הן לא רלוונטיות להתעלות, לתודעת משיח. ואני לא צריך להוסיף יותר מילים, כי הדת מבינה את זה והיא מעבירה את המידע בצורה כזאת שהוא יגיע לכל אחד ואחת ברמה תודעתית. אתם מבינים? שכל אחד ואחת יוכלו לקבל את זה, כי זה מידע שהוא שובר לבבות, מה שנקרא. אז רק שתבינו שהכל מלמעלה, הכל בהשגחת הבורא, אמא באלוהים והמלאכים. כל המידע עובר בתודעה אלוהית, ושום דבר לא קורה לכם, הכל קורה למענכם. אוקיי? שתהיה שבת שלום, אהבה טהורה, כאחד אחת, לבורא ולבריאה, לאדם ולחיה. אוהב אתכם, את כולכם.